לא רצינו שאני אקוף, תודה יואו, תראו אותה. איזה תותחית. תיזכרי לא להחליק, עמית. יאללה, שקט. שקט, אתה לא צריך כיסא כדי לעלות על הפוני. שקט, פשוט תרים את הרגל. בדיוק מה אפן! אוי. הכי טוב. יאללה, חבר'ה, הלכנו. שקט, תעלה על הפוני כבר. הגזמת, אתה צריך... כן, אני אסיים, ולא רק שאני אסיים, אני אשים את זה גם ביוטיוב. בפייסבוק שלך אני אשים לך.